בואו נדמיין רגע מצב. אנחנו מתחילים לעבוד עם כלב. הוא עדיין לא יודע שום דבר. נניח שזה גור בן 3 חודשים. הוא עדיין לא מכיר שום פקודה. אנחנו אומרים, שב, ארצה, אבל הכלב לא מבין שפה אנושית. הוא לא יודע מה המשמעות של המילים האלה. ולכן, לא משנה כמה פעמים נגיד אותן, הוא פשוט לא יוכל לעשות את מה שביקשנו. אז איך מסבירים לכלב מה אנחנו רוצים ממנו? בשלבים הראשונים של האילוף, ולמעשה גם בהמשך, כשמלמדים התנהגויות חדשות או טריקים, אנחנו משתמשים בטכניקה שנקראת לורינג. מה זה בעצם? זאת שיטה שבה האף של הכלב נשאר צמוד ליד שלנו ועוקב אחריה. באמצעות תנועת היד, אנחנו מראים לכלב איזו תנועה אנחנו רוצים שהוא יבצע. לדוגמה, אם נרים את היד כלפי מעלה, כך שהכלב ירים את הראש, הוא יתיישב באופן טבעי. פשוט משום שזו התנועה שהכי נוחה לו מבחינה פיזית. ואם נוריד את היד למטה ונרחיק אותה קצת קדימה, יהיה לו טבעי להימתח קדימה ולשכב, כל עוד האף שלו ממשיך לעקוב אחרי היד. לכל תנוחה יש דרך משלה להוביל את הכלב. זה היסודות של האילוף, וזה בדיוק מה שנלמד בהמשך. אז איך בעצם עובד הלורינג? אנחנו מחזיקים ביד חופן קטן של חטיפים. הכלב מריח את החטיפים ויודע שהם נמצאים אצלנו ביד. תוך כדי התנועה, אנחנו נותנים לו בכל פעם חתיכה קטנה אחת, וכך הוא ממשיך לעקוב אחרי היד. כדי להתאמן, אני ממליצה להתחיל עם חופן של כופתיות או חטיפים קטנים בכף היד. יש כאן כמה דברים שחשוב לשים לב אליהם. זאת מיומנות, גם שלנו וגם של הכלב. אנחנו עובדים כצוות, וכדי שזה יצליח, אנחנו צריכים להרגיש אחד את השני. חשוב מאוד להתאים את הקצב לקצב של הכלב. לכל כלב יש קצב משלו. יש כלבים איטיים יותר, וכלבים זריזים יותר. אל תרחיקו את היד יותר מדי, ואל תרימו אותה גבוה מדי. המטרה היא ליצור תנועה משותפת. כשהכלב עוקב אחרי היד, ואתם מתאימים את עצמכם לקצב שלו, כמעט בלי שהאף שלו יתנתק מהיד. ללורינג יש כמה יתרונות חשובים. היתרון הראשון והחשוב ביותר הוא שבעזרת הלורינג אפשר ללמד כלב תנוחות חדשות, פקודות וטריקים, וכל זה בלי להפעיל כוח ובלי לגרום לאי-נוחות. אנחנו פשוט מובילים את הכלב לתנועה שהכי טבעית ונוחה לו מבחינה פיזית, ובדרך גם מחזקים אותו כל הזמן, כי הוא ממשיך לקבל חטיפים. היתרון השני הוא שהתרגיל הזה משפר מאוד את הקורדינציה של הכלב. לכן אפשר להקדיש זמן ללורינג גם בלי ללמד פקודה חדשה. פשוט לתת לכלב לעקוב אחרי היד ולהוביל אותו במסלולים שונים ומגוונים. ככה הוא לומד לשלוט טוב יותר בתנועה של הגוף שלו. בנוסף, התרגיל הזה מפתח מאוד את הקשב של הכלב. כדי להצליח, הוא חייב להישאר מרוכז ביד שלכם. בהמשך, נעבוד הרבה גם על הקשב, וזאת אחת מאבני הדרך הראשונות בפיתוח שלו. ויש עוד יתרון חשוב. הלורינג מחזק מאוד את הקשר בין האדם לבין הכלב. זאת עבודה משותפת, קרובה מאוד. שני הצדדים לומדים להתאים את עצמם זה לזה. אנחנו מתחילים מהתרגיל הפשוט ביותר, תנועה בקו ישר. בוא אליי. ותוך כדי אני נותנת לו חטיפים קטנים, אחד אחרי השני. המטרה היא שהאף שלו יישאר צמוד ליד שלי. זה נשמע פשוט, אבל בפועל זה תרגיל לא כל כך קל. זאת עבודה גם של הכלב וגם שלי. אני צריכה להתאים את הקצב לקצב שלו.
לא ללכת מהר מדי, כדי שלא יאבד מגע עם היד. בהתחלה אנחנו עובדים רק בקו ישר. כשהתרגיל הזה כבר מרגיש קל והכלב נשאר צמוד ליד לאורך כל הדרך, אפשר להתחיל להוסיף מסלולים שונים. למשל, אפשר ללכת בצורת 8. כאן קצת צפוף, אז לוולפי קצת קשה להסתובב. בכל זאת, הוא כלב גדול. לפעמים גם נופל חטיף, וזה בסדר גמור. אפשר גם לעבוד במעגלים. כל הכבוד. יופי. מעולה. Молодец, хорошо. Здравствуйте. Да, молодец. Можно делать вот так вот. Давай попробуем другую сторону. Этого Вульф еще не знает. Но это тоже можно делать. Тут это немножко... אני רק מראה לכם עוד דוגמה לאפשרויות של התרגיל. Хорошо. И следующее כל הכבוד. יפה מאוד. Мы не учим собаку в этом случае никаким командам. Это тоже упражнение на отработку наведения. То, что мы делаем. Вниз собака легла, вверх собака села, вперед собака встала, назад, села, вниз, легла, вперед, встала. И таким образом мы можем с собакой тренировать просто то, что она следует за рукой и получает лакомство. תמיד בסיום אימון קצר כדאי לתת לכלב כמה דקות להירגע. אפשר לשחק איתו. או לפזר כמה חטיפים ולתת לו לחפש אותם. זו דרך מצוינת לסיים את האימון ברוגע ובהרגשה טובה.